בתורה ו' חלק ראשון רבנו מתחיל את התורה ביסוד גדול ואומר כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. כי מי שרודף אחרי הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים אלא לכבוד מלכים. שנאמר בו כבוד מלכים חקור דבר והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא שחולקים לו הכבוד הזה. וחולקים עליו שאומרים שאינו ראוי לכבוד הזה. אבל מי שבורח מן הכבוד, שממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. ואז אין בני אדם חוקרים על כבודו אם ראוי אם לאו. ועליו נאמר כבוד אלוקים אסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. רבנו מתחיל את התורה באחד הנקודות, היסודות הגדולים ביותר, בעבודה שלנו בעולם הזה. העבודה של האדם היהודי בעולם הזה, שזה כלליות התורה והמצוות, כי צריך אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. וכל התורה, כל התורה הזאת, תורה וב, אז רבנו בעצם מרחיב ומעמיק ומפתח את הנקודה הזאת. עכשיו צריך קצת להתבונן מה הכוונה כי צריך אדם להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו. הלכה למעשה, מה זה אומר? הדבר הראשון, יסוד הראשון, להרבות בכבוד המקום, חז"ל מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול. חז"ל אומרים, רצונו של אדם זהו כבודו. איך אנחנו יכולים לכבד בן אדם בשעה שאנחנו עושים את רצונו? אם הוא רוצה מאיתנו משהו ואנחנו מקיימים, ממלאים את רצונו, בזה זה נקרא, חז"ל אומרים לנו, בזה זה נקרא שאנחנו מכבדים אותו. אז גם אצל הקדוש ברוך הוא זה כך, כשהכבודו של הקדוש ברוך הוא זה רצונו. כשאנחנו עושים את רצון השם, על ידי זה בעצם פה בעולם הזה אנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא. אבל גם בעניין הזה יש כמה וכמה רובדים להבין איך אנחנו עושים את רצון הקדוש ברוך הוא. בפשטות רצון הקדוש ברוך הוא זה התורה והמצוות. בשעה שאנחנו שומרים את התורה, לומדים את התורה, שומרים את המצוות, עושים מעשים שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה אותם, בזה זה נקרא שאנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא, וזה נקרא להרבות בכבוד המקום. אז עם כל זה, כשאדם זוכה ללמוד תורה, בפרט שהוא זוכה לעסוק בדברים שקשורים לטובת הציבור, הוא פותח ישיבות, הוא מקים ארגוני חסד, מזכה את הרבים, אז הוא עושה, זה ודאי שזה נקרא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, ובזה אנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לדעת בזה יסוד מאוד גדול. זה נקרא לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא בחיצוניות. במעשים, כשאנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא במעשים, אמנם זה חשוב, בפרט בדור שלנו, אבל עם כל זה, זה עדיין רחוק מהשלמות. מדוע? כי אם אנחנו רק נמצאים בחיצוניות, ואנחנו לא פותחים פתח לעבודה הפנימית, יכול להיות שבחיצוניות אנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, ומכבדים אותו בחיצוניות, ובפנימיות בדיוק הפוך. איך זה בדיוק הפוך? זה זוהר הקדוש, בסוף פרשת בראשית, הזוהר הקדוש אומר, ואלו אנשי השם אשר היו מעולם, זה פסוק בסוף בראשית, אומר הזוהר, על זה, אומר הזוהר הקדוש, מה זה אנשי השם אשר היו מעולם? אלה אנשים שבונים בתי כנסיות, בתי מדרשות, ופותחים ישיבות, וכל זה מה הם עושים? כדי לעשות לעצמם שם ותהילה בארץ. כל זה הם עושים בעצם שיכבדו אותם בני אדם. אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד חריף על הדבר הזה. אומר דבר נורא. אומר הזוהר, ואלו אחת מהחמש כיתות של הערב רב. אז יש כיתה של הערב רב שמה היא עושה, לפי הזוהר הקדוש, פותחת ישיבות ובתי כנסיות, ורק מכוונים לכבוד עצמם. ברגע שמכוונים לכבוד עצמם, זה אחת מהכיתות של הערב רב. ועכשיו נתבונן בדבר, בחיצוניות, במעשה, ודאי זה נקרא כבוד השם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנקים בתי כנסת, ישיבות, נזכה את הרבים, נעשה מפעלי חסד, זה ודאי רצונו של הקדוש ברוך הוא. בחיצוניות, באמת, עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, ומכבדים אותו. אבל הזוהר מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, מכיוון שבפנימיות הם לא מכוונים באמת לכבוד הקדוש ברוך הוא, אלא למה הם פותחים בתי כנסיות, אומר הזוהר, כדי שהם יהיו מפורסמים בעולם, שיגידו, אתם רואים, זה פלוני, בן פלוני, אתה יודע, הוא פתח ישיבה, הוא הקים בית כנסת. ברגע שאדם מכוון על זה, בפנימיות, בתוך הכוונה הפנימית של הלב שלו, האדם הזה
לא רק שעושה מכבד את הקדוש ברוך הוא, אלא עושה בדיוק פעולה הפוכה ממה שכתוב פה. רבן אומר כי צריך אדם למעט בכבוד עצמו, ולהרבות בכבוד המקום. והכוונה הפנימית, לפי הזוהר, יוצא שבעצם האדם מרבה בכבוד עצמו, ולא מכוון בכלל לכבוד השם. זה לא, הוא לא עושה את זה לשם שמיים, הוא עושה את זה לכבוד עצמו. מה אנחנו לומדים מדברי הזוהר הקדוש? מדברי הזוהר הקדוש אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. יש חיצוניות ופנימיות. חיצוניות זה נקרא המעשים שאנחנו עושים. הפנימיות זה נקרא לשם מה אנחנו מכוונים. מה הכוונה הפנימית שלנו? בוודאי שאם אדם, אפילו אם הוא יעשה דברים בחיצוניות שזה לכבוד השם, אבל בפנימיות הוא מכוון בעצם לעשות לעצמו, שכולם ידברו עליו ויגידו, אתם רואים זה כך וכך עושה ופועל, ודאי שזה חסרון מאוד מאוד גדול. עד כדי כך שהזוהר הקדוש אומר, זה אחד מהכיתות של הערב רב, זה בכלל לא בצד הקדושה. אפילו שבחיצונית הוא עשה דברים שבקדושה, בפנימיות זה, כבר, זה לא נקרא דברים שבקדושה. לכן השלמות, השלמות של לעשות, לקיים את מה שרבן אומר פה, כי צריך אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום, השלמות היא שגם בכוונה הפנימית שלנו אנחנו מכבדים לשם שמיים. וזה אנחנו צריכים, זה אנחנו צריכים הרבה הרבה התבוננות והבנה, להבין איך אנחנו יודעים ואיך אנחנו יכולים לכוון באמת לשם שמיים. אולי אנחנו נגיד שאנחנו מכוונים לשם שמיים, אבל באמת הכוונה שלנו ליצר הרע, היצר הרע יודע איך להסיט אותנו, ויודע איך להטעות אותנו מאוד. הוא חכם גדול מאוד. מאיפה אנחנו יודעים שהיצר החכם? התורה אומרת לנו. התורה אומרת בפרשת בראשית, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. מזה לנחש יש ערמומיות, ליצר יש ערמומיות גדולה מאוד. והוא יכול להטעות אותנו, שיהיה נדמה לנו שאנחנו עושים דברים לשם שמיים, ובאמת הדברים שלנו בכלל לא לשם שמיים, זה להרבות כבוד עצמנו. השאלה איך אנחנו יכולים לדעת, ומה אנחנו צריכים לעשות שנזכה שגם בפנימיות המעשים שלנו יהיה באמת לכבוד השם. מהי הדרך לזכות, מהי הדרך לזכות לקיים את דברי רבנו פה, לא רק בחיצוניות של הדבר, אלא גם בפנימיות של הדבר. שבאמת יהיו מעשינו לשם שמיים. כי רבנו, כשרבנו מתחיל את התורה הזאת, אז כמו שאמרנו בהתחלה, זה העבודה, זה היסוד של כל העבודה שלנו בעולם הזה, שהאדם ימעט בכבוד עצמו וירבה בכבוד המקום. ובפרט בדור שלנו, אשרי מי שזוכה לעשות מעשה אחד, פעולה אחת שתהיה לכבוד שם שמיים בצורה נקייה. האדם יכול לזכות לכל גן עדן בעולם הבא, אם יזכה לעשות מעשה אחד לשם שמיים. כי באמת זה מאוד קשה לעשות. שהדברים, המעשים שנעשה, יהיו באמת לשם שמיים, זה מאוד מאוד קשה. ואנחנו צריכים, ללמוד איך בכלל לעבוד על זה, איך בכלל מתבוננים, שנוכל לעשות את המעשים שלנו לכבוד השם, לרבות בכבוד המקום, שזה יהיה נקי וזה יהיה, ונכוון באמת. בגלל שכמו שאמרנו, היצר הרע יותר חכם איתנו, הוא יכול להטעות אותנו. אומר רבי נתן מלקוטי הלכות, יסון מאוד גדול בזה. רבי נתן, כדרכו בקודש, הוא פותח לנו שערים להבין את עומק דברי רבנו. כי רבנו מדבר הרבה תורות, זה, הרבה דיבורים זה בלשון מאוד קצרה. אז אנחנו לא יכולים, הרבה פעמים אנחנו לא יכולים להבין הלכה למעשה איך נעבוד עם זה. אז זה רבי נתן פותח לנו פה יסון מאוד גדול. והוא אומר, העבודה בפנימיות, להרבות בכבוד המקום, זה נקרא עבודת האמונה. יש עבודה שנקראת עבודת האמונה. דוד המלך אומר בתהילים, דרך אמונה בחרתי. צריך לבחור בדרך האמונה. דוד המלך מגלה לנו יסוד, שאדם צריך לבחור בדרך אמונה. זה לא דבר פשוט. אומר רבנו, בתורה אחרת, רבנו אומר, אמונה אצל העולם זה דבר קטן, אבל אצלי זה דבר גדול מאוד. ובאמת זה התכלית. דוד המלך אומר לנו, כל מצוותיך אמונה. שתי דברים אומר לנו על האמונה, דרך אמונה בחרתי וכל מצוותיך אמונה. מה זה כל מצוותיך אמונה? מטרת כל המצוות זה להביא אותנו לאמונה שלמה בקדוש ברוך הוא. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצוות בעולם הזה. זה לא איזושהי גזרה שרירותית. הקדוש ברוך הוא אמר, תשמע, תעשה כך וכך, אז תשמור, אז אני אתן לך שכר. זה לא כך. המצוות הן בונות, הן בונות בתוכנו את קומת האמונה, את שלמות האמונה בתוכנו. לכן אומר רבי נתן, שלהרבות בכבוד המקום, בפנימיות, הכוונה בפנימיות הלב, בפנימיות הכוונה שלנו, זה לזכות ללכת בדרך האמונה.
צריך, אנחנו צריכים ללמוד איך זוכים ללכת בדרך, בדרכי האמונה, כמו שדוד המלך אומר. הוא אומר לנו, אני בחרתי, דוד המלך אומר, אני בחרתי ללכת בדרך האמונה. מה הכוונה ללכת בדרכי האמונה? מה זה אומר לנו? אומר, אחד מגדולי המקובלים, לפני כ-120, 130 שנה, על לשם שבוע והחלמה, שזה היה הסבא של הרב אלישיב, אז הוא כותב בספר שלו, באחד הספרים שלו הוא כותב, הוא אומר, אמונה, אנחנו מבינים, אמונה זה להאמין שהקדוש ברוך הוא קיים, משגיח אלינו. מסביר על לשם שבוע והחלמה יסוד מאוד גדול. אומר שהקדוש ברוך הוא בחר דרכים ויסודות מסוימים, שרק על ידם נוכל לטפס בסולם האמונה. זה לא כל אחד יכול להחליט איך לטפס בסולם האמונה, אלא זה מהות כל התורה כולה. מהות כל התורה כולה, זה אנחנו לא בוחרים איך לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אלא התורה והצדיקים, הם מגלים לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. לכן יש כזה דיבור בעולם, שאנשים אומרים, אני מאמין בקדוש ברוך הוא, אני מאמין בקדוש ברוך הוא בלב. קודם כל זה טוב שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא בלב, זה ברוך השם, זה כבר טוב. אבל באמת זה עדיין חסר מאוד ורחוק מאוד ממה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אתה יכול, אם הקדוש ברוך הוא היה בוחר שנעבוד אותו על ידי אמונה, רק אמונה בלב, אז זה בסדר גמור, אין שום בעיה. הוא לא בחר בזה. הוא בחר שיהיה אמונה בלב. אבל כדי לטפס בסולם האמונה, אנחנו צריכים ללמוד את הכללים שהקדוש ברוך הוא רוצה. כך אומר הלשם שבו. הקדוש ברוך הוא מדגדק איתנו עד מה? עד קוצו של יוד. למה? למה הוא מדגדק איתנו קוצו של יוד? אנחנו לא יודעים. כך הוא רוצה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים ללמוד מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה יסוד גדול מאוד בהסתכלות הנכונה על האמונה ועל התורה, זה שאנחנו לא קובעים איך לעבוד אותו. הוא קובע לנו איך לעבוד אותו. אנחנו פועלים, אנחנו עבדים. הוא האדון. האדון קובע לעבד שלו, לפועל שלו, מה הוא רוצה. לכן זה בירור מאוד גדול, מה שהלשם שבו והחלמה כותב. זה לא החלטה שרירותית. אדם יחליט איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לא. צריך ללמוד על ידי התורה והצדיקים, הם מלמדים אותנו את הדרך הנכונה. ובזה נוכל לטפס בסולם האמונה. דוגמה לדבר, הקדוש ברוך הוא יכלה להחליט, ביום שבת יורד אור גדול, אור מיוחד, אור רוחני מיוחד. אנחנו קוראים לזה נשמה יתרה. אמר, היווצר מהשם דבר, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, זה היה יכול להיות גם ביום שלישי. כבר פעם בקיבוצים רצו לעשות את היום השבת ביום שלישי. שאלו אותם, למה דווקא ביום שלישי? אבל הקדוש ברוך הוא רוצה יום שבת. הם אומרים, איפה אתם יודעים שהוא רוצה ביום שבת? אולי הוא רוצה ביום שלישי? אמרנו להם, איך הגעתם ליום שלישי? מי שאל אותם, איך הגעתם ליום שלישי? אז הם הביאו ראיה מבראשית. כתוב, פעמיים כי טוב, והיה השם כי טוב פעמיים ביום שלישי. אז הם החליטו ששבת זה ביום שלישי. אבל אי אפשר להחליט את זה, זה לא החלטה שלנו. הקדוש ברוך הוא קבע, שבת זה היום של הנשמה היתרה של השפע המיוחד. זה דוגמה אחת שדווקא יום שבת ולא יום שישי ולא יום ראשון. דוגמה אחת, אבל אם נתבונן בכתיבה ספרי תורה, תפילין ומזוזות, מה שנקרא כתיבת סתם, אז יש את האות יוד, כולנו יודעים את האות יוד. לפי רוב הפוסקים, באות יוד למטה צריך להיות איזה עוקץ קטן. העוקץ הזה הוא כל כך מזערי, כל כך מזערי שיבוא סופר ויגיד, מי צריך את העוקץ הזה? מה, תראה איזה ספר יפה יש לי פה, תראה איזה תפילין מהודרות. מה, עכשיו אני צריך להתחיל לדגדג בעוקץ הקטן הזה? לפי רוב הפוסקים, חלק מאוד גדול מהפוסקים, התפילים האלה פסולות, לא יועיל שום דבר. תפילין ממשיך אור רוחני, מוכין, דעת, גדולה מאוד לאדם. חסר העוקץ הקטן הזה ביוד אחת, זה לא יעשה שום דבר, זה קופסאות שחורות באמת על הראש ועל היד. מה? הקדוש ברוך הוא אכפת לו אם יהיה את העוקץ הזה או לא? מה התשובה? שכן, אכפת לו. למה לקדוש ברוך הוא אכפת? אנחנו לא יודעים. ככה הוא רוצה. זה אומר הלשם שבוע והחלמה. הלשם שבוע והחלמה הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אנחנו צריכים ללמוד מה הקדוש ברוך הוא רוצה, איך אנחנו נעבוד אותו. ובפרט בדרכי האמונה. בדרכי האמונה שאנחנו חושבים, זה מה שרבנו אומר, שחושבים שאמונה זה דבר פשוט. אומר רבנו לא, אמונה זה בכלל לא דבר פשוט. צריך ללמוד את עניין האמונה, ואחר כך לזכות לאט לאט להתחיל ללכת בדרך האמונה. זה מה שדוד המלך אומר, שהוא חקר הרבה. מאיפה אנחנו יודעים שיש הרבה תורה באמונה? אומר מדרש רבה, לאברהם אבינו היה 400 משניות, 400 מסכתות בענייני אמונה.
עיקר העבודה שלו לאברהם אבינו זה היה באמונה. 400 מסכתות היו לו בענייני אמונה, ספרים. לאברהם אבינו היה ספרים בענייני אמונה. זה מלמד אותנו שצריכים ללמוד מהם היסודות הנכונים של האמונה. יש, אנחנו נתחיל עם שני יסודות ראשונים, שהם בעצם מאוד מקיפים את עניין האמונה, ומי שזוכים ללכת בדרך הזאת, אפשר כבר לטפס מאוד מאוד בסולם האמונה. הדבר הראשון זה, הדבר הראשון שאנחנו מאמינים ומקבלים על עצמנו, שהקדוש ברוך הוא אין תנועה בבריאה, עלה נפל, אריה שאג, מכונית עברה פה וכמעט דרסה אותנו, וכן הלאה, מהדבר הגדול ביותר והדבר הקטן ביותר, הכל נמצא לא בהשגחת השם, אומר אחד מגדולי המשפיעים בדור שעבר, רב חזקיה לוינשטיין, זה לא שהשם ישגיח שהעלה ייפול, זה הרבה יותר, השם פעל ועשה ויצר וברא שעכשיו העלה ייפול, הוא מהווה עכשיו את נפילת העלה, כי אין תנועה בכל הבריאה בלעדי כוח השם. כל מעשים שאנחנו רואים זה מציאות השם. עכשיו זה בעלמה, לכן העולם נקרא עולם, כי זה נעלם. הרי כל הגאולה, מה תהיה, יבוא משיח צדקנו וירים את הווילון, ירים איזה מסך, שהוא האופי הכי, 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 הכי מועט בעולם, זה פחות ממילימטר. פתאום נראה איך כל המציאות זה בעצם פועל השם. השם מהווה את מה שקורה לנו, ואת מה שקורה בכל מקום ובכל דבר. זה יסוד ראשון של אמונה. היסוד הראשון של האמונה זה שהשם מהווה את הבריאה, עושה, יוצר, בורא ומעציל ומהווה כל דבר, כל תנועה בבריאה. זה הדבר הראשון. אבל עם כל זה, זה עדיין רחוק מאוד משלמות האמונה. מדוע? כיוון שאדם יכול להגיד כך, אני מסתכל על העולם, קראתי בספרים, שמעתי, קיבלתי, אני מאמין, השם עושה את הכל. אבל אתם רוצים, אני רוצה להגיד לכם משהו. מתוך כל מה שאני רואה, 80% זה באמת לטובה גדולה, אני רואה זה לטובה גדולה. אבל יש איזה 20% שזה לא כל כך לטובה. מה שקורה פה זה לא כל כך לטובה. ואז לא, מי שאומר כך לא יכול להגיד את מה שאמר, היה אומר רבי עקיבא בגמרא, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. היסוד השני של האמונה, וזה הקושי הגדול. הקושי הגדול זה לעבוד להפנים בתוכנו את היסוד השני של האמונה. מהו היסוד השני של האמונה? כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. הכל מה שהשם עושה הכל לטובה. בין אם זה, בין אם אני רואה שזה לטובה, בין אם אני לא רואה. בין עכשיו אם קיבלתי איזשהו, את השפע הכי גדול ברוחניות, בגשמיות, מישהו בא ונתן לי עכשיו מזוודה מלאה, ספרתי הכל שטרות שמעולם לא השתמש בהם אדם, זה יש פה מיליון דולר במזומן אחי, וזה בא במקום הכי הכי קדוש בעולם, איזה צדיק גדול בא ושם פה מיליון דולר, טוב, מן הסתם כולנו נשמח אם היינו מקבלים כזאת מזוודה, בפרט בדור שלנו, כל אחד היה שמח. ובאותה בחינה, באותה בחינה צריך לשמוח, גם מישהו עכשיו בא ולקח לנו חצי מיליון דולר. ומה זה נקרא? זה נקרא מידת ההשתבות. מה זה מידת ההשתבות? מידת ההשתבות זה כמובן, אנחנו מדברים על מדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה לא שאנחנו אוחזים בזה, אנחנו אומרים מהו התמרור, לאן אנחנו צריכים לשאוף, לאן לשאוף. מידת ההשתבות, אומר רבנו חיים ויטל, מידת ההשתבות היא שיש שווה בעיני האדם, בין אם עכשיו הוא מקבל את השפע הכי הכי גדול בעולם, בין גם אם מחסירים לו עכשיו את הדבר הכי גדול בעולם. קיבל עכשיו מיליון דולר, מישהו לקח לו מיליון דולר, גנב ממנו, גזל ממנו מיליון דולר. כשאדם יזכה שיהיה שווה בעיניו הלקיחה והנתינה באותה מידה, ויגיד גם זה לטובה וגם זה לטובה, אומר, אז זה רבנו אומר, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. זה כבר נקרא השגה של העולם הבא. אומר על זה רבי נתן בליקוטי הלכות, שלמות האמונה זה שאדם יודע שהכל לטובה. ובאמת, אנחנו לא אוחזים בזה. אנחנו לא מצליחים לאחוז בכזאת מדרגה גבוהה של אמונה, של הדעת, שכל דבר שקורה לנו, הכל לטובה, אבל מכיוון שזה השלמות, וזה האמת, מה שמוטל עלינו זה לעבוד ולחפש עצות איך אנחנו זוכים להגיע למקום הזה. זה העבודה שלנו. מכיוון שעל זה דוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. לכן שלמות האמונה זה שאדם יודע שהשם עושה את הכל, אבל גם האדם יודע שהכל לטובה.
ובאמת זה מאוד מאוד לא קל, מאוד מאוד לא קל, כי מנסים אותנו כל פעם, וזה דרך הגאולה. דרך הגאולה זה שאדם ידע את זה. פעם הזכרנו שהתנאים, התנאים הקדושים, בפרט רבי עקיבא ותלמידיו, כל עניינם היה לעסוק בתיקוני הגאולה. כי הם היו בזמן חורבן בית המקדש השני, ידעו שעם ישראל יוצא לגלות גדולה מאוד, לכן העבודה שלהם הייתה לעסוק בתיקון הגאולה. ואחד מתיקוני הגאולה, אומר רבי נתן, אחד מתיקוני הגאולה, שיגלה לנו משיח בן דוד, מה הוא יגלה לנו? שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. מי היה אחד הצדיקים שעסק בזה הרבה מאוד בעבודה הזאת? אמרנו קודם רבי עקיבא, שהיה אומר, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אומרת הגמרא, היה אומר רבי עקיבא, וזכיתי אני לשמש וללמוד אצל נחום איש גמזו. 22 שנה. רבי עקיבא היה 22 שנה תלמיד של נחום איש גמזו. מה זה איש גמזו? אומרת הגמרא, מי זה נחום איש גמזו? נחום איש גמזו היה אחד התנאים. ולמה קראו לו גמזו? שהיה אומר תמיד, גמזו לטובה. הוא כל כך היה אומר, גמזו לטובה. שמה הוא אומר נחום איש, איך קוראים לו חזל? נחום איש גמזו לטובה. לא נחום שהיה אומר גמזו לטובה, אלא נחום איש גמזו לטובה. מה זה איש גמזו לטובה? שכל האישיות של נחום איש גמזו הייתה לטובה, להגיד את זה. זה לא רק שהיה שגור בפיו להגיד הכל לטובה, אלא שכל המהות שלו הייתה נחום איש גמזו לטובה. שמעתי לפני כמה חודשים מהרב ברלנד שליטה שאמר שנחום איש גמזו היה בו ניצוץ משיח בן דוד. למה? כי זה העבודה של משיח בן דוד. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, זה העבודה של משיח בן דוד. אחרי ששמעתי את זה מהרב, אז אמרתי, מאיפה הרב לקח את זה? אם הוא אמר את זה, בטח הוא לקח מאיזשהו מקום. אז בדקנו את זה, יוצא איש גם זו לטובה, גימטריה, משיח בן דוד. נחום, איש גם זו לטובה, נחום, משיח בן דוד. אז אנחנו לא יודעים, אולי הרב לקח את זה משם, אולי לקח את זה במקום אחר. אבל על כל פנים, יש בזה רמז גדול, שזה העבודה, לשמוח, לשמוח ולהודות לשם, לקדוש ברוך הוא, על כל מה שעובר עלינו. השבוע, היום סיימנו שבוע בספירת העומר. כל שבוע, כידוע, אנחנו עוסקים בתיקון מידה רוחנית. עכשיו, היום סיימנו את תיקון שבוע ההוד. גמרנו את שבוע ההוד. עכשיו התחלנו להיכנס לשבוע חדש, שזה נקרא היסוד. אומר רבנו האר"י הקדוש שעיקר הגלות ועיקר חורבן בית המקדש היה בקלקול מידת ההוד. לפי דברי רבנו האר"י הקדוש שמדבר בסוד ובפנימיות של התורה, אז הוא אומר יש ספירה בעולם האצילות, יש ספירה שנקראת ספירת ההוד, והחורבן נגרם כתוצאה שפגמו בספירת ההוד שבעולם האצילות. כשרבנו האר"י הקדוש כותב את זה, אז אנחנו מתפעלים, אבל אנחנו לא מבינים כלום. מה זה אומר מה זה אומר לנו שהיה פגם בספירת ההוד בעולם האצילות? אנחנו לא מבינים מזה, ההלכה למעשה, אנחנו לא מבינים מזה שום דבר. אומרים תלמידי הבעל שם טוב, מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול בזה. בסוף מגילת איכה, שכתב ירמיהו הנביא על חורבן בית המקדש הראשון, אז אומר את הפסוק, פסוק ידוע, שאומרים את זה גם בתיקון חצות. על זה היה דווה ליבנו, על הר ציון ששמם, שואלים ילכו בו. על זה היה דווה ליבנו. אומר רבנו הארי, על זה, על הפסוק הזה. פה נרמז קלקול ופגם מידת העוד. מה, איפה זה נרמז? על זה היה דווה. במילה דווה נרמז קלקול העוד. מדוע? כי המילה דווה זה היפוך אותיות הוד. אם נלך מהסוף להתחלה, זה התקלקלו האותיות של ההוד. מהוד הפך להיות לדווה. מסבירים תלמידי רבי הבעל שם טוב, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הלכה למעשה, מה זה היה הקלקול הזה במידת ההוד? מה זה על זה היה דווה ליבנו? מה זה דווה ליבו של אדם? שהוא כל היום מצטער. כשאדם מצטער, זה נקרא שליבו דווה. זה לשון של צער. שהוא בצער, זה ליבו דווה. כשאדם מצטער על כל מה שקורה, והוא אומר, מר לי, קשה לי, זה לא לטובה, ולמה זה ככה, ולמה זה כך, כשאדם כל הזמן מתלונן על מה שקורה לו, זה נקרא, על זה היה דווה ליבנו. אז אנחנו כל הזמן הלב של האדם דובה, שהוא מצטער על כל מה שקורה לו. זה חורבן בית המקדש. זה אומר רבי נתן, זה חורבן בית המקדש. ומהו הבניין של בית המקדש? להפוך את הדווה להוד. מה זה להפוך את הדווה להוד? במקום לפקוט על כל דבר שקורה לנו, מה אנחנו צריכים לעשות? טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון.
תיקון ההוד זה טוב להודות לשם. לכן הוד זה מלשון תודה. זה להגיד לשם תודה. עכשיו, שקורה לנו דברים לא נעימים, גם אם קורה לנו דברים נעימים, בעזרת השם שקורה לנו רק דברים נעימים. אבל אם במקרה אולי תשמעו על איזה יהודי שמחר בבוקר יקרה לו איזה דבר לא נעים, למרות שזה לא מסתבר שזה יהיה באזור הזה, אבל אולי יקרה איזה מקרה כזה במקרה, אז תגידו לו, במקום להצטער, לפקוט על הדבר הזה, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה. תתרגל להגיד, גם זה לטובה, אבא שבשמיים, תודה רבה. אומר רבי נתן, וזה תיקון חורבן בית המקדש. תיקון חורבן בית המקדש זה לזכות לראות את הטוב שיש גם במה שהעיניים שלנו רואות לא טוב. גם מה שאנחנו רואים את זה כקושי, כצער, אבל באמת, אומר רבנו ארי, באמת, בכל דין, בכל גבורה, בכל קושי, גנוז, טוב, כל כך גבוה, שהיה יכול להתגלות בעולם רק בלבוש של דין. אז כל מה זה הדינים? הדינים זה לא דינים באמת. הדינים זה בעצם חסדים מאוד גדולים. רק בלבוש שלהם, שהם יורדים לעולם הזה, הם מתלבשים בלבוש של דינים. אנחנו צריכים לראות, להפוך את הצער, את הכאב, להפוך את זה לטוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. באמת, מאוד קל להגיד את הדברים האלה. לקח לנו 10 דקות, מאוד קל להגיד, אפשר גם להבין את זה, גם קל להגיד וקל להבין את זה, אבל אחר כך צריך לדעת ש-70 שנה צריך לעבוד על זה. זה העבודה הכי קשה בחיים. זה, אנחנו אומרים את זה רק שנדע באיזה כיוון בכלל להתחזק לעבוד, כי לראות את הטוב שבכל דבר, מה אומר דוד המלך? שימי חיינו מועטים, 70 שנה, ואם בגבורות, ואם הוא צריך לברר הרבה גבורות, הרבה דינים, אז נותנים לו עוד 80 שנה, עוד 10 שנים לברר את זה. אז אם בגבורות 80 שנה, כי כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה להפוך את הצער, להפוך את הכאב, את העצבות, למה זה כך, אתה לא יודע למה זה כך, אבל העניין שאנחנו לא צריכים לדעת כל דבר ודבר למה זה. אלא אנחנו צריכים תמיד לחתור, לחפש את הטוב שגנוז בכל דבר. ואיך אנחנו יודעים, שאנחנו באמת זוכים להתחבר עם זה? אז אומר רבי נתן, שכשאדם זוכה להתחבר באמת עם הדעת הזאת, זה שלמות האמונה. שזוכים להתחבר עם הדעת הזאת של טוב להודות לשם, האדם לאט לאט מתחיל להרגיש שמחה בלב. הדרך של השמחה, אם כולם שואלים היום איך זוכים לשמחה? לשמחה זוכים כשאדם יודע שהכל לטובה. ככל שאדם זוכה, לדעת יותר להתחבר בפנימיות שלו עם הנקודה שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, לפי ההתחברות של האדם עם זה, ככה האדם זוכה לשמחה. לא, זה לא, היום לא, זה לא עשבים, לא כדורים, לא תרופות, לא מסיבות, זה לא יעזור. אדם הולך למסיבה. עלה לעולם האצילות במסיבה. יש, זה תלוי. יש מסיבות לעולם היצירה, מסיבות לעולם הבריאה. יש מסיבות שעולים למעל, לשורשי האצילות. זה תלוי הכל בסוג המסיבות. בדרך כלל, בהזמנה למסיבה כתוב, לאיזה עולם עולים. זה תלוי במה שלוקחים. אז עולים לעולמות. אבל אחר כך צריך לדעת, תמיד האדם יישאר, הסדר, עלית לעולם האצילות, אחר כך עם ריקנות. כי לזכות לשמחה אמיתית, לזכות לשמחה אמיתית, זה אדם שזוכה להתחבר עם הנקודה של שהמעשה השם, כל מה שהשם עושה, זה הכל לטובה. וזה נקרא תיקון ההוד. אז העצה הראשונה זה להתרגל להודות לקדוש ברוך הוא, על הטוב ועל המיטיב, על הטוב ועל המוטב. בין עכשיו קיבלנו שפע, בין נחסר מאיתנו, להתרגל, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. עצם העובדה שאדם חושב את זה, ואדם אומר את זה, אפילו שזה עדיין לא נמצא בלב, זה עדיין לא מאיר בשלמות בליבו. לפעמים אדם מרגיש צער, אבל הוא אומר, מתוך הצער הוא אומר, אבל אני מבין שהכל לטובה. עם כל זה, אומר רבנו בחיי, אחרי המעשים, ואנחנו מוסיפים, אחרי המעשים, הדיבורים והמחשבות, והרצונות של האדם נמשכים הלבבות. כשאדם מתרגל להגיד, תודה לקדוש ברוך הוא, לאט לאט מתחיל להעיר לו בלב, שבאמת זה הכל לטובה. כי יש מסך, על הלב יש מסכים. אנחנו מתחילים לאט לאט להעיר לנו. אז זה הסוד, מי עסק בתיקון הזה? אמרנו שרבי עקיבא היה עוסק בתיקון הזה. שאנחנו משגם זו, רבי עקיבא, רבי שמעון בר יוחאי, כל התנאים עסקו מאוד בדבר הזה. אז מה כתוב במגילת איכה? על זה היה דווה ליבנו, על הארציות ששמם, שואלים הלכו בו. ספרת הגמרא, בסוף מסכת מכות, הגמרא מספרת
על ארבעה חכמים שאחרי חורבן בית המקדש הגיעו להר הבית וראו שועל יוצא מקודש הקודשים. מי היו ארבעה חכמים? רבן שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא. שלושה ראשונים, רבן שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע, ראו שועל יוצא מקודש הקודשים, התחילו לפקוט, התחילו לפקוט. ורבי עקיבא מה היה עושה? ורבי עקיבא היה משחק. הם בוכים והוא משחק. אמרו לו, עקיבא, על מה אתה משחק? אמרו לו, אמר להם, על מה אתם בוכים? אמרו לו, זה שאלה על מה אנחנו בוכים? המקום שכתוב עליו, הזר הקרב, מות יומת, קודש הקודשים. עכשיו שואלים, מתהלכים בו, אנחנו לא נפקע על זה? אמר להם, על זה אני צוחק. אמרו לו, על זה אתה משחק? למה? אומר שאני רואה שהנבואה הזאת מתקיימת. הר ציון ששמם. שואלים ילכו בו, שאני רואה שזה מתקיים, אני יודע עכשיו שתתקיים גם הנבואה, עוד ישבו בחוצות ירושלים, נערים, סקנים עם נערים, בחורים עם בתולות, ובכל ססון וכל שמחה בחוצות ירושלים. אמר, אז עכשיו כבר הנבואה הקשה כבר התקיימה, אז מה נשאר עכשיו לחכות? רק לנבואה הטובה. מה הסוד שרבי עקיבא היה משחק? ובאמת, אם תבדקו בגמרא, זה סוף מסכת מכות דף כ"ד, אז באמת איך כתוב בגמרא? ורבי עקיבא היה מצחק. היה כתוב מצחק. יש הגעה בצד, תיקון טעות. בצד כתוב שצריך לתקן ולגרוס, לא היה מצחק, אלא היה משחק. מי שתיקן את זה, אומר, הוא מביא ראיות לזה ממקומות אחרים, והוא אומר, צריך להיות כתוב פה, והיה רבי עקיבא משחק ולא מצחק. נו, מה זה משנה בעצם? היה מצחק, היה משחק. מה לי אחה, מה לי אתה? מה זה משנה? אומר רבנו הארי, בספר שנקרא עץ חיים, אומר באמת, זה הבדל של כל תיקון העולם. בין צחוק לשחוק זה כל תיקון העולם. אומר רבנו הארי הקדוש, צחוק, הגימטריה של המילה צחוק, עם האותיות, הגימטריה של המילה צחוק זה אור. אז צחוק שווה אור. הוא אומר רבנו הארי, ושחוק כמה שווה? פעמיים אור. אור ועוד אור. בדיוק פעמיים. שחוק זה בדיוק פעמיים מצחוק. מסביר רבנו הארי הקדוש, מה זה הגימטריה הזאת? מה זה משחק אותיות, משחק מספרים? מה זה המילה? אומר רבנו הארי הקדוש, צחוק זה כשאדם זוכה לשמחה מאיזשהו דבר פה בעולם הזה. עכשיו הוא שמח ממשהו. עכשיו הוא קיבל איזושהי מתנה גדולה, איזו הצלחה, בחרו לו להיות סגן ראש הממשלה, עכשיו הוא שמח, עוד מעט הוא יעצוב, אבל עתיו הוא שמח. פחות, עד להתחלת הכהונה הוא עוד שמח. אז זה נקרא שמחה של העולם הזה. צחוק זה שמחה של העולם הזה. אומר רבנו הארי הקדוש, שחוק שזה פעמיים אור, זה בחינת האור וההשגה שתהיה לעתיד לבוא. שאז השמחה היא בכלל שמחה ממין שונה לגמרי. מהי השמחה שתהיה לעתיד לבוא? מזה שאנחנו נזכה לראות ולהשיג בראייה פנימית איך כל מה שהיה, מבריאת העולם, שכל המאורעות, בכלל ובפרט, בקטן ובגדול, בלי שום יוצא מן הכלל, איזה טובה גדולה ונצחית צמחה מכל מאורע. אדם פעם מצטער, הגמרא אומרת, אדם מצטער מדבר קטן. הוא שחר את זה. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יראה לו, מהדבר הקטן הזה שהצטערת, בוא תראה שאתה מקבל שם נצח נצחים. מדבר קטן. עבר, אדם הלך ברחוב, ופתאום עבר שם איזה מכונית, צפצפה והוא נבעל, והיה לו לא נעים. הלא נעים הזה נבנה נצח נצחים. עד שאנחנו לא יכולים אפילו להבין את זה. לעתיד לבוא שיתגלה הדעת הזאת, ואז אנחנו נראה איך שכל מאורעות העולם, הכל הכל זה רק היה לבנייה של נצח נצחים, של שכר ותענוג, שאין, אנחנו לא יכולים בכלל לשאר בדעתנו את מהות התענוג, והאושר שיהיה לעתיד לבוא, אז זה נקרא השגה של שחוק. כך אומר רבנו הארי הקדוש. לכן זה פעמיים אור. זה, אור זה השגה, אור זה דעת. זה דעת אחת של העולם הזה, אבל הפעמיים זה שנזכה להשיג את הדעת של העולם הבא, של העתיד לבוא. אז לכן רבי עקיבא היה מהצדיקים שזכה להשיג את הדעת של מה שיהיה לעתיד לבוא. היה מכיוון שהוא היה עובד על הנקודה הזאת לראות איך הכל לטובה, כל מן דאביד רחמנא לטביד, שכל דבר ודבר זה לטובה, הוא זכה להגיע למדרגה של סוד השחוק. מתי אנחנו נזכה לזה? אמר לנו דוד המלך, אז ימלא שחוק פינו, כתוב בתהילים, שלעתיד לבוא אז ימלא שחוק פינו, אז זה סוד הגאולה,
כי זה א' זה אלוקות, ז' זה שבע ימות הבניין, השבוע, שהאלוקות תאיר בתוך שבעת ימי הבניין, שבעת ימי השבוע, זה יהיה לעתיד לבוא. ואז ימלא שחוק פינו, לא ימלא שחוק פינו לעתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו. אז אפשר להמשיך גם עכשיו. לא לזכות לזה בשלמות, כי אנחנו עדיין בעולם הזה ובגלות, אבל אפשר להמשיך כבר עכשיו לראות איך בכל דבר ודבר יש אור גדול, אור גנוז בכל דבר ודבר. מדוע? לעתיד לבוא אנחנו כולנו, עם מלא שחוק פינו. אבל מכיוון שכבר עכשיו מתקיים אצל הקדוש ברוך הוא, מה מתקיים אצל הקדוש ברוך הוא? יושב בשמיים, ישחק למו. הוא כבר עכשיו הוא שוחק. כבר שהקדוש ברוך הוא כבר עכשיו שוחק, כי ודאי שהקדוש ברוך הוא רואה את הכל, ויודע את הכל, מכיוון שכבר עכשיו יש שחוק אצל הקדוש ברוך הוא, אפשר להמשיך הערה כבר עכשיו, גם עכשיו. האדם יכול. כשאדם זוכה לזה, אז הוא אפילו מה שנראה, הקשה ביותר בעיניים, הוא יודע שזה רק לטובה. הוא רואה מיד את הטובה. כי יש טוב גנוז בכל דבר. אז שרבי עקיבא, שהחכמים ראו, שועל יוצא מקודש הקודשים, מה הם ראו? שועל זה חיה טמאה. רואים חיה טמאה יוצאת מקודש הקודשים. בן אדם, חוץ מהכהן הגדול, וגם הוא רק ביום הכיפורים, היה מותר לו להיות במקום הזה. ועכשיו, חיית מה יוצאת משם. זה מה שהם ראו, לכן הם בחו. מה ראה רבי עקיבא? רבי עקיבא ראה את השועל, אבל הוא גם ראה את הפנימיות. כי יש בכל דבר בבריאה יסוד. הוא ראה את הסוד שבדבר. מה זה הסוד? הסוד שהאותיות שועל זה שין עין למד וב. מה זה שין עין למד וב? שין עין זה הרחמים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא. ולמד וב זה ההנהגה של העולם הזה. שהוא ראה שועל יוצא מקודש הקודשים, הוא ראה איך שהרחמים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא מתלבשים בתוך ההנהגה של העולם הזה בהסתרה ובהעלמה, ובאמת גם עכשיו אין עוד מלבדו. אין שום תנועה בעולם. זה היה צוחק רבי עקיבא. אז זה היה משחק רבי עקיבא, שהוא ראה, הוא ראה איך שכביכול, הכל זה בעצם סוד השחוק. כי מה זה ההבדל בין גאולה לגלות? בין בניין בית המקדש לחורבן. האם יש הבדל מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בין הזמן של הגאולה ובין הזמן של הגלות? בוודאי שבזמן הגלות ובזמן הגאולה אין עוד מלבדו. עלה שנפל בזמן בית המקדש ועלה שנפל היום זה אותו כוח הפיל את העלה אז והיום. אין תנועה בבריאה. אז מה ההבדל בין זמן גאולה לגלות? אומר רבי עקיבא שההבדל הוא רק שבזמן הגאולה, בזמן שיש בית המקדש, אז אנחנו רואים את הנהגת השם, אנחנו רואים את המלכות של השם, היא בהתגליה. וכשיש גלות, מלכות השם היא בהתקסיה. אין הבדל במלכות השם. השם עושה את הכל גם אז וגם עכשיו. אבל בזמן הגלות, קשה לנו לראות את הטוב הגנוז. זה הסוד של השועל, שהשין עין, אורות, שזה הרחמים הגדולים והכתר העליון, מתלבשים בתוך הלבושים. של עמד וב, בתוך לבושים של חיית מאה, ונראה לנו שאובמה קובע משהו בעולם. נראה לנו שהם עושים משהו, אבל מה זה אובמה? אובמה זה השועל שיוצא מקודש הקודשים. כוונה שרצון השם עכשיו מתלבש בתוך איזה נשיא כזה, חצי ישמעאלי, חצי מוסלמי, חצי נוצרי, כזה משהו ערבוב כזה שאף אחד לא יודע מאיפה הוא בכלל ירד לעולם הדבר הזה. אבל כל זה רק התלבשות, זה רק התלבשות של רצון השם. לכן כתוב לב מלכים ורוזנים ביד השם. זה רבי עקיבא היה משחק. אז זה היה הסוד של השחוק של רבי עקיבא. שהיה מחפש ורואה את הטוב הגנוז בכל דבר ודבר. אולי בהזדמנות הזאת נגיד כמה מילים לעילוי נשמת חבר טוב, ידיד טוב שהיה לנו, אברהם בן אורלט, הכירו אותו, היה בא גם לשיעורים פה, אברהם אבוטבול. השיחה האחרונה שהייתה לי, הוא נפטר לפני שנה וחצי, השיחה האחרונה שהייתה איתו, אז זה היה אחרי ראש השנה, לא האחרון, לפני זה. אז חזרתי בדיוק מאומן, אמרו לי לבוא אליו מהר לבית חולים, כי המצב מאוד קשה. אז כשהגעתי אליו, אז דיברנו את השיחה האחרונה. אז זה היה פעם ראשונה, אחרי הרבה שנים שהוא לא היה באומן. הוא כבר היה מרותק למיטה. אז הוא אמר לי ככה, זה המילים שלו. הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה בראש השנה. שאלתי אותו, איזה תורה הוא לימד אותי? לימד אותך? אז הוא אמר, הוא לימד אותי שבכל דבר ודבר צריך להסתכל בטוב הגנוז בתוכו. אמרתי לו, זה ההשגה של רבי עקיבא. זה ההשגה של רבי עקיבא, לחפש את הטוב הגנוז בכל דבר. בכל דבר. אז הוא זכה שלפני פטירתו, כך הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לימד אותו את התורה הזאת. אז זה העבודה שלנו. זה נקרא
העבודה של שלמות האמונה. העבודה של שלמות האמונה זה לזכות לראות איך בכל המאורעות, בכל מה שעובר עלינו, הכל לטובה. וכבר אנחנו אומרים, זה לא קל, זה עבודה קשה מאוד, שכשעוברים עלינו מהפכות כאלה, ולפעמים ברגע אחד הכל מתהפך, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, ולפעמים בפרט לפני הגאולה, הכל זה התהפכויות, זה גלגל ענק, האדם זה אדם למעלה, אדם למטה, מצליח, לא מצליח, זה ברגע פה, ברגע פה, אבל בפנימיות, על כל פנים, צריך לדעת, כל התעוררות שלנו, להתחזק בנקודה הזאת, שלראות איך הכל לטובה, זה דבר מאוד גדול. אומר רבי נתן, ובזה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא תודה, וזוכה להאיר בתוכו שמחה מכל מה שקורה, אומר רבי נתן, זה נקרא שאדם ממעט בכבוד עצמו, ומרבה בכבוד המקום. לקיים את זה בפנימיות הדבר, לקיים את זה בפנימיות הדבר, שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת. זה נקרא דרך אמונה בחרתי, ובזה אדם גם בפנימיותו זוכה לקיים, להרבות בכבוד המקום. מדוע? מדוע זה נקרא להרבות בכבוד המקום? שכל הזמן דנים את מעשה השם לטובה, אומרים, הקדוש ברוך הוא עושה לטובה, וזה אנחנו מכבדים אותו. שאנחנו בעצם מסירים בתוכנו את האחיזה של הנחש, את האחיזה של היצר הרע. כי לפני שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, מה הוא ראה את כל העולם, את כל הבריאה? איך הוא הסתכל על כל העולם? הוא ראה שרק טוב, רק אין סוף חסדים. מה קרה כשהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע? כשהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, מה קרה? נכנס, עץ הדעת נכנס לתוך האדם. כי עץ הדעת, מה זה עץ הדעת? אנחנו אומרים את המילים בעצמם. עץ הדעת, זה הכל בדעת. זה הכל השפעות על הדעת של בני אדם. ברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת. ואיזה השפעה נולדה בתוך אדם הראשון אחרי שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע? רק דבר אחד. רק דבר אחד שזה קלקול כל העולם. מה? גם זה נמצא במילים. עץ הדעת, דעת, יש טוב ויש רע. עץ הדעת טוב ורע. הקלקול הוא שרואים שיש טוב ויש רע. אז מה התיקון של חטא אדם הראשון? שזוכים לראות את עץ הדעת טוב. זה אומר המערכו. שאדם זוכה לראות איך שהכל לטובה, בזה בעצם הוא מתקן את העץ. כי העץ היה כלול מטוב ורע. ברגע שזוכים לראות, והעץ הזה זה דעת. זה הכל מה שנמצא בתוכנו. לכן הרופאים אומרים שיש גזע המוח. מה זה גזע המוח? זה העץ, זה האילן. לכן הם קוראים לזה גזע המוח, הם לא יודעים. מעט השם, יצא שהם יקרו לזה כך. אז יש בתוכנו עץ הדעת, עכשיו עץ הדעת הוא טוב ורע, והעבודה שלנו זה לסלק את הרע מהעץ, שישאר רק עץ אחד, רק צד אחד בעץ. שמה? עץ הדעת טוב. ברגע שזוכים שהעץ הדעת יהיה רק טוב, אומר רבנו ארי, מיד נתקלל ומאיר בתוכו עץ החיים. מתי עץ החיים, שזה החיים הנצחיים, וזה הדרך לגן עדן עליון, מתי מאיר באדם? שאדם זוכה להגיע לעץ הדעת טוב. אז זוכה להתקלל בתוכו עץ החיים עם עץ הדעת. הוא זוכה לבחינת חיים נצחיים. אז זה העבודה שלנו. זה העבודה שלנו, בפשטות, הלכה למעשה, זה במחשבה ובדיבור, להתבונן, שאדם יתבונן. אני רואה, לא נעים לי, אני רואה פה דברים לא טובים, אני מתחזק להאמין שהכל לטובה. זה העבודה שלנו. כל יום צריך להוסיף בזה, ומכיוון שהעבודה הזאת מאוד רצויה אצל הקדוש ברוך הוא, אז צריך לדעת, באמת זה מאוד מאוד קשה, אבל יש סייעתא דשמיא. כי בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אז פתאום בן אדם, היום הולך לפסיכולוג, הוא לוקח כל מיני כדורים, ציפרל, ריטלין, עשבים, רק כדי שהוא יירגע מרוב הצער שיש לו. אז צריך לדעת, אדם יכול לחסוך מעל עצמו חרדות, עצבויות, דיכאונות, רק שיזכה לערב בדרך הזאת. כשאדם יתחיל להתרגל, להגיד, השם תודה רבה, גם זו לטובה, פתאום, טוב, הוא הולך כבר כמה חודשים, כמה שנים, כל שבוע לפסיכולוג, הוא לא, בסדר, הם כבר נהיו חברים טובים, הוא לא יכול לא ללכת. אבל אם הוא ילך בדרך הזאת, פתאום תראו לו דבר נפלא. פתאום זה מתהפך. פתאום עכשיו הוא עוזר לפסיכולוג. פתאום הפסיכולוג יתחיל לספר לו, אתה יודע, מה, כבר אין לי כוח, קשה לי. אז תגיד לו, אתה יודע, תתחיל להתחזק, להגיד תודה, לראות את הטוב שיש בכל דבר. אז יכול להיות שתתחיל להחזיר כסף על כל הפעמים שהוא לקח. הכל יתהפך. הכל יתהפך. כי באמת, הרפואות האמיתיות זה לזכות ללכת בדרך הזאת. זה בחינה אחת של שלמות האמונה. אומר רבנו, אומר, וכשאדם זוכה ללכת בדרך הזאת ולראות שהכל לטובה,
הוא זוכה לעוד שלמות. על זה הוא זוכה לעוד שלמות. מה זה השלמות? אז זה נקרא, הוא זוכה למדרגת הביטול. וצריך קצת להבין, מה זה נקרא מדרגת הביטול? שכל הצדיקים, כל עבודתם וכל רצונם בעולם הזה, היה לזכות להגיע לביטול. להתבטל לקדוש ברוך הוא. אבל כשאנחנו אומרים את המילים האלה, אנחנו לא כל כך מבינים, מה הכוונה להתבטל לקדוש ברוך הוא? אנחנו חיים פה בעולם הזה, פועלים, עושים, הצדיקים עושים הרבה, אז מה זה להתבטל לקדוש ברוך הוא? מה המשמעות של המילים האלה להתבטל? להתבטל, צריך לדעת, זה לא שאדם לא עושה משהו. להתבטל זה השגה, זה אור אלוקי שיורד על האדם. כפי שאדם זוכה לראות איך הכל לטובה, הוא זוכה לקבל במתנה השגה. מהי ההשגה של הביטול? שזה נקרא השלמות של האדם בעולם הזה. בטבע הדברים, בטבע האדם, שאנחנו מצליחים במשהו, עושים איזשהו דבר טוב, ולא משנה באיזה תחום של החיים שלנו, בכל תחום, רוחני, גשמי, בכל דבר, ברגע שאדם עושה דברים והוא מצליח בהם, אז בטבע הדברים אדם מתחיל להרגיש את ההרגשה הזאת, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. אי אפשר לא ימלט מאדם שהוא מצליח באיזשהו מהלך מסוים, האדם לא יצליח לעולם להתחיל להרגיש כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. ואם אדם במשך תקופה רצופה, כמה ימים, כמה שבועות, רק יצליח, לא יהיה לו שום כישלון ושום תחום, אז בשבוע הראשון שהוא כולו מצליח, הוא יתחיל להרגיש בלב, אשרי השכונה הזאת שזכתה שאני גר פה. עוד שבוע, אשרי העיר. עוד שבוע זה כבר בכל הפרברים. כל גוש דל זכה שבאתי בדור הזה עכשיו, במקום הזה. אם הוא יצליח שבוע רביעי זה כבר מתחיל לעלות מעלה מעלה, זה כל הבריאה כולה, מראשיתה ועד אחריתה, בעצם עומדת עליי. שמעתי פעם אחד הצדיקים, רב עקיבא, שמו אדמו"ר מפוריסוב, שאמר לי פעם, אין שום אפשרות בעולם, אם אדם מצליח 4 שבועות רצוף, אין שום אפשרות בעולם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, שהוא לא יתחיל להתפלא, הוא הולך ברחוב, הוא יתחיל להתפלא, איך אנשים לא משתחווים לי? איך הם לא רואים מי מסתובב פה? אולי יתרץ את זה, שעכשיו יש עליו בחינת הסתרה, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהוא יתגלה עדיין, עוד לא הגיע הזמן שהוא יתגלה. אבל עוד, זה ממש דבר קצר שהוא יתגלה. אמר לי אז רב עקיבא, אמר לי, ולכן הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. הוא מרחם עלינו. לכן, אם מצליחים 2-3 יומים, חייב האדם לקבל איזו סתירה. חייב לקבל. איזה, או סתירה, או איזה פתאום שמים לו רגל, או שדוחפים אותו, או שפתאום ייפול על הפנים, או שפתאום תופסים אותו פה בצברון, זורקים אותו לאיזושהי ביצה, שישחה שם פתאום באיזה ביצה. למה? אז אמר לי רב עקיבא, כי הקדוש ברוך הוא עושה חסד עם האדם הזה. כי אחרת הוא לא יוכל לצאת בשום פנים ואופן מהדמיונות שכל הבריאה כולה זכתה שהוא חי בדור הזה. אם לא יהיה לאדם קצת ביזיונות, קצת כישלונות, איזה צמצום, בשום פנים ואופן האדם לא יוכל להימלט שהוא גדול העולם, גדול הדורות. והכל זה הדרגתיות. שבוע ראשון זה פה באזור, שבוע שני וכן הלאה. אבל זה עניין של חודש רצוף של הצלחה רצופה, זה שורש כל הדורות כולם, הוא מרגיש את זה על עצמו. לכן, כשאנחנו רואים, פתאום בא בן אדם מבזה אותנו, פתאום נכשלים במשהו, פתאום שמים לנו איזה רגל ואנחנו מוצאים את עצמנו, פתאום שוחים באיזה ביצה לא נעימה, לא מבינים בכלל איך הגענו לפה. הגענו לפה, ברגע שקורה כזה דבר לאדם, אדם לא צריך להיכנס לדיכאון, אדם לא צריך להיכנס לעצבות, צריך להרים את הראש, להגיד, הבנתי. לימדת אותי שאני לא הולך להיות שורש כל הדורות כולם. אני לא הולך להיות הקדוש ברוך הוא בעצמי. אז זה אמרנו קודם, שהטוב והרע, עץ הדעת טוב והרע, זה בירור חטא אדם הראשון. גם זה בירור חטא אדם הראשון. מדוע? כי מה הנחש אמר לחווה, שהוא שכנע אותה לאכול מעץ הדעת? מה הוא אמר לה? והייתם כאלוקים. זה דבר עמוק מאוד. והייתם לאלוקים. ברגע שהיא אכלה, ראה שאדם וחווה אכלו, נכנס יצרה והיינו כאלוקים. האדם רוצה להרגיש שהוא הקדוש ברוך הוא. אבל לכל היותר אני מוכן להסכים שהקדוש ברוך הוא ואני בורים ביחד את הכל, עושים ביחד את הכל. והקדוש ברוך הוא עוזר לי קצת שאני צריך. אבל כשהנחש אמר לחווה, והייתם כאלוקים, באמת שורש היצרה של האדם זה להרגיש שהוא האלוקים. הכל ההשפעות זה ממני. וזה הבחינה הנוספת, שזה השלמות, שזה נקרא השגת הביטול. ומהי השגת הביטול?
אמרנו, כשאדם זוכה לברר את עץ הדעת, הוא זוכה גם לתקן את הבחינה הזאת. השגת הבידול זה נקרא להפוך אני לעין. היוד של אני שנמצאת בחוץ, להכניס אותה פנימה. כי היוד זה החוכמה. בחוכמות בחוץ תרונה, שאדם רוצה לראות את החוכמה שלו. זה אני. העין זה שאדם, החוכמה נכנסת פנימה. מתחיל האדם להתבונן בתוך הפנימיות שלו, להשיג את הנקודה הפנימית. אומר רבי נתן, מהי ההשגה הפנימית, שזה נקרא השגת הביטול, שאדם רואה בבירור ובאמיתות הלב, שמה שהוא עשה ומה שהוא הצליח, זה הכל היה סייעתא דשמיא. עכשיו, הוא היה בישיבה, והיה קושייה עצומה ונוראית על התוספות, ויש שם 400 תלמידים, וכל 400 תלמידים אף אחד לא הבין את התוספות, רק הוא הבין את התוספות הזה. זה בחינה, דוגמה אחת, בעבודה, הוא בעסק גדול, יש פה איזו בעיה שצריך לפתור אותה במהירות, אחרת תהיה פה בעיות מאוד גדולות. מכל המפעל, מכל המהנדסים, מכל המנהלים, אף אחד לא יודע איך לפתור את זה, אף אחד לא יודע לפתור את זה. פתאום הוא בא והכל הוא סידר את זה, תוך שעה הוא פתר את כל הבעיות, הכל נעלם, היה כלא היה. ברגע שאדם יש לו את ההצלחה הזאת, מיד, זה הרב דסר אומר בספר מכתב מליהו, מיד בא היצר הרע של ההוא מהגן עדן הזה, הנחש הזה, והייתם כאלוקים. אתה רואה שאתה במדרגות האלוקים, עוד מעט אתה כבר כל ההשפעות של העולם, מהצלחה אחת זה כבר מספיק. הוא מספיק שאדם מצליח, ובא, הוא אומר לאדם, היצר הרע אומר לאדם, תראה כמה שאתה מוכשר, תראה את הכישרון שלך. ואז האדם יכול ליפול להרגשת העני, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. אומר הרב דסלר, וההשגה, ההסתכלות האמיתית זה מיד לראות, לזכות לראות כל ההצלחה הזאת, כל הברכה הזאת, זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן לי. ואם היה רוצה, אין שום הבדל ביני לבין היהודי שעכשיו מסתובב ברחובות שם מבולבל, אולי עם איזה בקבוק בירה, לא יודע איפה הוא נמצא בכלל, אז הוא מסתובב ככה מבולבל, מצד עצמי אין שום הבדל ביני לבינו. מה שעכשיו אני הצלחתי את כל ההצלחה הזאת, כי זה סייעתא דשמיא, זה ברכה של הקדוש ברוך הוא. למה הוא נתן לך את הברכה הזאת? אומר, בספר פרי ארץ הוא אומר, שגם הצדיק לא יודע למה הקדוש ברוך הוא נתן לו את הברכה הזאת. הוא רק יודע שהוא נתן לו, אבל לא יודע למה. אומר שמשה רבנו אמר, בני הוא בן היהודי הכי מבולבל בדור הזה, שנמצא בעשרה חטרים די מסבותה, אומר פרי הארץ, משה רבנו אומר, בני ובנו, אין הבדל. אבל אני קיבלתי את התורה, רב משה אומר, אני עליתי להר סיני, קיבלתי את התורה. משה רבנו אומר, אני אגיד לכם את האמת, אני באמת לא יודע למה. באמת אני לא יודע למה אני קיבלתי את התורה, ולא דתן, אווירן, קורח, מישהו שעושה פה בלגן. אני לא יודע מה ההבדל ביני לבינו. זה נקרא השגת הביטול. השגת הביטול זה, כמובן, יש בזה אין ספור מדרגות בהשגת הביטול, אבל מבחינתנו, זה הכוונה היא שאדם יותר ויותר מזהה בתוכו. הוא רואה את זה. זה לא שעכשיו הוא רואה, בפנימיות שלו הוא רואה מה שהבנתי את הדבר הזה, מה שהצלחתי בזה, הקדוש ברוך הוא נתן לי את הברכה. ואז האדם, במקום להתגאות ולהגדיל את העני, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש הפוך, הוא מרגיש בושל. השם, תודה רבה שנתת לי את זה. אתה נתת את זה לבן אדם לא מתאים. אולי תבחר מישהו אחר, תיתן לו את כל עשייתא דשמיא הזאת. זה מה שמשה אומר לקדוש ברוך הוא. שבוע ימים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תיגאל את ישראל. הוא אומר, איך אני אגאל את ישראל? תשלח צדיק, מה אתה שולח אותי? אתה יודע, אז כתוב במדרש, פעם שמעתי את זה מהרב בלן שליטה שאמר, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אותי אתה שולח לגאול את ישראל? אני עוד לא התחלתי לצאת מכל היצרה, אתה יודע איזה יצרה יש לי? אני ממש הנחש בתוכי. ככה כתוב במדרש, הרב אמר. כתוב במדרש, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, הנחש בתוכי. מה, יש לי בלבולים, יש לי שיגונות, יש לי תאוות. חבל, יש צדיקים בדור, אהרון, פנחס, תשלח את אחד מהם. הקדוש ברוך אמר לו, אתה מרגיש שאתה הכי גרוע בעם ישראל? אמר לו, כן, אני באמת הכי גרוע, לא אני מרגיש שאני הכי גרוע. אמר, אם אתה הכי גרוע בעם ישראל, אז אתה צריך להיות הגואל. כי זה הצדיק האמיתי. זה נקרא, על באמת השגת הביטול. כל פנים, העבודה שלנו זה ללמוד להתבונן. הצלחנו באיזשהו דבר, ברוך השם, הייתה ברכה, ועד רבה, אנחנו רוצים שתהיה ברכה ושנצליח. אבל תמיד לזכור, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה ולראות, להתבונן בזה. כי המחשבה של האדם וההתבוננות של האדם היא מתקנת הרבה מאוד. היא מתקנת הרבה מאוד. מה היצר הרע אומר לאדם? ראה, כתוב, שיוסף בא לפני פרעה, אז הוא שמע, הוא פתר לו את החלומות בכאלה פתרונות, הוא אמר, זה רוח הקודש. פרעה ראה שזה רוח הקודש. מה אמר לו?
אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. מתחיל לשבח אותו. שלושה, ארבעה פסוקים אחרי זה כתוב עוד פעם, ראה כי אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. מה אתה רוצה שהוא יראה? אמרת לו, חכם ונבון, בסדר, למה זה? ראה כי אין חכם ונבון כמוך. פעם שמעתי את זה מרב עקיבא, שפרו, זה היצרה, אומר לאדם, תראה שאתה הכי חכם בעולם. תסתכל על זה, שאין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. היצרה רוצה שאנחנו נסתכל כדי להגדיל את העני. מה צריך להגיד? מה התשובה על זה? בלעדיי, האלוקים יענה את שלום פרו. אין החוכמה משלי. פרו יוסף מיד אומר, יוסף לא התבלבל, יוסף היה צדיק, הוא ידע שפרו רוצה להכשיל אותו. מה הוא אמר? אומר, רש"י מסביר את זה. בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרו. מיד הוא אומר לפרו, האלוקים נתן לי את השפע הזה. ואם היה רוצה, היה נותן את זה למישהו אחר, היה יכול לתפוס מישהו ברחוב, לתת לך את כל התשובות האלה. אל תשבח אותי. אתה רוצה לשבח? תשבח את הקדוש ברוך הוא. אני בסך הכל הייתי דיסק, בסך הכל העברתי לך את הדברים של הקדוש ברוך הוא. ההשגה הזאת, זה נקרא השגת הביטול. לכן, השלמות, וזה כבר כולל את כל השלמות. השלמות זה לראות שהשם עושה את הכל, הכל לטובה, ואז לעלות, זוכרים לעלות להשגת העין. זה הביטול. זה נקרא עולם האצילות. מה זה עולם האצילות? עולם האצילות זה נקרא שאדם יודע שהשם עושה את הכל. זה נקרא עולם האצילות. עולם הבריאה זה עולם קדושה. זה עולמות הקדושה. אבל בעולם הבריאה עדיין אין את הביטול השלם. ואנחנו צריכים תמיד לעלות מעולם הבריאה לעולם האצילות. זה העבודה שלנו. לכן בתפילת שחרית, שאנחנו אומרים קריאת שמע, וברכות קריאת שמע, כתוב בסידורים שאנחנו נמצאים בעולם הבריאה. איפה אנחנו בעולם האצילות? ב-18. תפילת 18 עלינו לעולם האצילות. עכשיו נתבונן. בברכות קריאת שמע, מה זה ברכות קריאת שמע? הברכה האחרונה, גאל ישראל. החז"ל אומרים שצריך לסמוך גאולה לתפילה. את הברכה של גאל ישראל, לסמוך את זה לתפילת 18. מה עומק הדברים של חז"ל? בואו נראה מה זה הברכה האחרונה של קריאת שמע בבוקר. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, הזאת שיבחו אהובים ורוממו לאל ונתנו ידידים, זמירות, שירות ותשבחות למלך חי וקיים. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא. על מה אנחנו משבחים אותו? על כל הישועות ועל כל הניסים והגאולות והנפלאות שעשה לעם ישראל. אחרי אנחנו אומרים, הזאת שיבחו אהובים, מזכירים את זה. ומסיימים וחותמים את זה, ברוך אתה השם גאל ישראל. מה זה ברוך אתה השם גאל ישראל? המשמעות, תודה לך הקדוש ברוך הוא על כל הגאולה שעשית עם עם ישראל. ברגע שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אנחנו סיימנו והשלמנו את עולם הבריאה. לאן אנחנו עולים? לעולם האצילות. מה זה עולם האצילות? ביטול שלם. מה אנחנו אומרים מיד אחרי ברוך אתה השם גאל ישראל? אנחנו אומרים מיד, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. מיד אנחנו אומרים את הנקודה של הביטול. מיד אנחנו לא יכולים לדבר. השם, אתה תפתח לי את השפתיים. מה זה בקשה? תפתח את השפתיים ותדבר. לא, מיד תקנו את זה להגיד בתחילת תפילת 18, כי זה כל המהות של תפילת 18. הביטול השלם לקדוש ברוך הוא, לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, ופועל את הכל, ויוצר את הכל. זה נקרא שלמות האמונה. שלמות האמונה זה התודה לקדוש ברוך הוא, השירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, שזה נקרא תיקון עולם הבריאה, ואז זוכים לעלות לעולם האצילות. השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. לכן צריך להסמיך את זה ביחד. להסמיך את זה ביחד, זה העבודה הנקראת של שלמות האמונה. מי לתקן את עץ הדעת טוב ורע, מתקנים, מרחיקים את הרע, על ידי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, ומזה אנחנו זוכים להשיג, לתקן, והייתם כאלוקים. את הישות, את מה שהכניס בנו גאווה, הנחש, בחטא אדם הראשון, וזה זוכים להגיע, השם שפתי תפתח. אני כל כך חסר אונים, שאם אתה לא תפתח לי את השפתיים, אז אני אעמוד פה כמו גולם. לפעמים כבר הקדוש ברוך הוא מראה לאדם. אדם אמר כמה מילים בתפילה, ופתאום הוא עומד כמו גולם, הוא לא יכול לדבר. הולך להתבודדות, אין לו דיבורים. אבל שואלים, למה אין דיבורים? אומר פרי ארץ, אין לך דיבורים, כי אתה לא יכולת להגיע לעולם האצילות. פשוט לא נתנו לך להגיע לעולם האצילות. עולם האצילות יש שם דיבורים, כי אתה מבוטל לקדוש ברוך הוא. למה לא הגיע לעולם האצילות? אומר פרי ארץ, לא הגעת לעולם האצילות, כי לא ראית מספיק את החסדים של הקדוש ברוך הוא. אתה לא מספיק רואה שהשם רק טוב, אתה יש לך טענות, יש לך מרעות בלב, לא עונים לך להיכנס לעולם האצילות, מרחיקים אותך. פרי ארץ אומר, וגם אם אתה קטן שבקטנים, ושום דבר לא מצליח בידך, קודם כל תגיד תודה על זה.
ואם אתה לא תגיד תודה, אתה עצוב מזה, לא ייתנו לך להיכנס לעולם האצילות. לא ייתנו לך לדבר דיבורים של תפילה עם הקדוש ברוך הוא. אז כל זה נקרא שאדם ממעט בכבוד עצמו ומרבה בכבוד המקום. עכשיו נגיד, רק לסיום, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה אלא על ידי תשובה. ועיקר התשובה, ששמע בזיינו, ידום וישתוק. רק נגיד כמה מילים על ההתחלה של הקטע הזה, שרבנו אומר שבאמת, אמרנו דרך שלמה, של אמונה, של למעט בכבוד עצמו, להרבות בכבוד המקום. אבל פה רבנו אומר לנו, ההתחלה של כל הדרך הזאת, זה נקרא דרך התשובה. והאדם, רבי נתן מוסיף על זה ואומר, האדם כל עוד אנחנו בעולם הזה, ועוד מעט נראה, נחדש על רבי נתן עוד חידוש, כל עוד האדם בעולם הזה, תמיד אנחנו בעלי תשובה. מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, אדם צריך לדעת, תמיד אני בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? רבנו מלמד אותנו מושג, מה זה בעל תשובה? בעל תשובה הכוונה, אדם כל יום צריך, על כל פנים משתדל כל יום, תמיד לבדוק את המעשים שלו, את ההתנהגות שלו, את הדיבורים שלו, את הרצונות שלו, וגם אם יבואו 1,000 איש, בתור, יעמדו בתור, כי כל אחד יגיד לך, כבוד הרב, כבוד האדמו"ר, כבוד המזכה הרבים, גדול גומלי החסדים, גדול מתקני הדורות, בסדר, רצו 1,000 איש להגיד לך את זה, רצית להתחמק, לא הצלחת, אז אמרו לך את זה, בסדר. אחרי שאמרו לך 1,000 איש את זה, שאתה הכי גדול מכולם, תלך לשדה, תלך להתבודדות ותגיד לקדוש ברוך הוא, אמרו עליי מה שאמרו עליי, שיפחו אותי, אבל אני יודע שעדיין לא תיקנתי לא את מידת הכעס ולא את הגאווה, ועדיין אני לא זכיתי לשמירת עיניים כראוי, ועדיין אני רחוק מאוד מאוד מהתכלית, ולא... וזה נקרא, צריך האדם לאחוז תמיד במידת התשובה. מה זה לאחוז תמיד במידת התשובה? כל יום האדם צריך לדעת, מוטל עלינו לראות איפה, מה אנחנו צריכים לתקן. לא בעצרות, לא בדיכונות. לא צריך דיכונות, אבל אני אומר, לא צריך להיות מדוקה מזה. אלא צריך לדעת, באנו לעולם הזה לתקן. אף אחד מאיתנו לא שלם. להיות שלם בעולם הזה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. רבנו אמר, זכיתי ליחידה דיחידה. הם אמרו את זה. אנחנו עדיין לא ביחידה דיחידה, עדיין אנחנו לא זכינו באחד הקטירנה התקטרנה. היצר רע, ברוך השם, עדיין בתוכנו, וזה אנחנו צריכים לדעת. לא צריך להיות עצום מזה, פשוט לדעת, זה המציאות. עד הרבה, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו יצר רע. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו כעס, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו גאווה, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו כל מיני שטויות במוח ובכל מיני דברים, אבל בד בבד הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יום נעשה את ההשתדלות מצידנו לתקן את הדבר. יש לי גאווה? כן, יש לי גאווה. לבוא עם זה אל הקדוש ברוך הוא, להגיד אבא שבשמיים, תעזור לי, תרחם עליי, תראה איזה בעל גאווה אני, תעזור לי לצאת מזה. תראה, היום רק אמרו לי איזה מילה אחת, איזה כעסים, כמעט הרגתי את הבן אדם, שרק איז ככה לדבר על כבודי ככה, זה בצורה כזאת. תמחו לי על זה שיש לי כזה כעס, תמחו לי על זה שיש לי כזה גאווה. אז זה נקרא דרך התשובה. אומר, רבי נתן עומד על זה דבר נפלא. אומר, ברגע שאדם זוכה ללכת כל יום, והוא אומר, אני רוצה לתקן את עצמי. באתי לעולם הזה, אני יודע, אני באתי לתקן את עצמי. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על ידי זה שאדם לא תיקן את עצמו, רק הולך בדרך, רוצה לזכות לזה והולך בדרך הזאת, אומר רבי נתן, על ידי זה זוכה אדם להשראת השכינה, והקדוש ברוך הוא ישמור אותו שלא ייפול בכל מיני מכשולים ובורות במשך החיים שלו. למה? רק על זה שהוא רוצה ללכת בדרך הזאת, שאדם רוצה לתקן את זה. יהי רצון שנזכה לכל זה. רק בקשה, אנחנו רוצים להגיד ממש 20 שניות. 20 שניות, תסתכל. 20 שניות, רק 20 שניות, אני רוצה להגיד משהו. ברוך השם, שאנחנו רואים וגם שומעים מצדיקים, שאף אחד לא אמר לנו מתי תהיה הגאולה, כי זה סוד שהקדוש ברוך הוא מסתיר. אבל רואים וגם שומעים את זה מהצדיקים, שכל העולם עובר בירור ומהלך גדול מאוד של גאולה. זה אנחנו רואים את זה. כל העולם מתאפר ברוחניות, בגשמיות, בכל הצדדים, בכל הכיוונים, בכלל ובפרט. ואנחנו צריכים לדעת, העולם הולך בדרך של גאולה. סיפר לי ידיד טוב שלי, שבחודש האחרון למד כמעט כל היום עם הרב ברלנד שליטה, חברותה, שהשבוע הגיע לארץ, אז הוא סיפר לי, אמר לי, כמעט כל מה שהרב דיבר בחודש האחרון זה רק
על שמחה, גאולה ומשיח. זה היסודות שלנו עכשיו. אבל אז צריך באמת לדעת שהגאולה בפתח. וגם שמעתי, ראיתי זה כתוב, מכתב של רב חיים קניבסקי, שאמר, הוא אמר בלשון הזאת, אני אומר לכם, המשיח לא בפתח, אלא כבר רגל אחד הוא בפנים. רב חיים קניבסקי אמר את זה. אז אנחנו צריכים לדעת, אנחנו עוסקים בזה. הצדיקים גילו לנו מה בעצם המניע. למה הקדוש ברוך הוא כבר לא מביא את הגאולה? הצדיקים אמרו לנו, הקדוש ברוך הוא חכה על כל יהודי שיחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא אבא, לא מוכן לוותר על אף יהודי. לא, מדוע? כי זה כזאת זכות גדולה, שאדם זוכה להתעורר בתשובה, זוכה ללכת לבית כנסת להתפלל, קצת להתחזק בשיעורים. אז אנחנו בעולם הזה, אנחנו לא יודעים מה זה. אבל זה תכלית כל הבריאה. תכלית כל הבריאה, שיהודי בדור שלנו, יזכה לעשות צעדים בכיוון התשובה. לכן הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף יהודי. לא יוותר לנו. יש עוד אחד, אז הוא יעקב את כל הגאולה בשביל היהודי הזה. אנחנו צריכים לעזור לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לעזור לו. איך אנחנו יכולים לעזור לו? זה אחד, אולי אפילו זה המצווה הכי גדולה. עכשיו, בזמן הזה, זה לעסוק בהפצה. צריך לדעת, לראות איך אנחנו מביאים את דבר רבנו לכל מקום. רבנו זה ברוך השם, זה רואים את זה כבר בכל מקום. זה מי שיכול, מי שמכיר את יאיר לפיד, יכול לקחת לו דיסק, בבקשה שיקנה דיסק ב-10 שקל, זה עולה 5, אבל שיקנה דיסק ב-10 שקל, ובבקשה שיביא את זה ליאיר לפיד. כבר סידרנו לו חברותה בישיבה של הרב שלום ארוש. אנחנו רק מחכים שהוא יתבקש, כבר דיברתי עם הרב שלום, הוא מוכן לקבל אותו לישיבה. הוא אמר, רק מ-9 עד 1, שלא יפתח את הפלאפון, אין משרד האוצר. באחת שיתחיל להיות שר האוצר. עד 1 צריך להיות תלמיד ישיבה. אנחנו מאוד מקווים שהוא יקבל על עצמו את הדבר הזה, ואז אם הוא יבוא, אז גם נתניה יבוא, אולי נדעו חברותה, אולי נצמיד להם איזה אברך, שילמד אותם, גמרא, משנה. על כל פנים, צריך לדעת שהעיקר זה להעיר לנשמות ישראל. זה להעיר, להעיר לעוד יהודי. ואנחנו צריכים לעשות את שלנו. לכן כל מי שיכול להתחזק, לקחת דיסקים, זה לא מאמץ גדול, זה לא מדובר בסכומי כסף גדולים. להשתדל כל אחד מה שיכול, לקחת דיסקים, פשוט להפיץ אותם, לתת את זה לעוד יהודי, כי לא יודעים מה נעשה בזה. ואפילו לפעמים אדם מתאמץ, אז עד רבה, לפעמים צרה, אגרה. כי המאמץ שלנו, המחזיר נשמות ישראל בתשובה. יהודי מתאמץ, אז עוד יהודי מקבל התעוררות. לכן, לעשות ממש לקראת חג שבועות, בחג שבועות, בעזרת השם קצת נזכיר את זה בשבוע הבא, שחג שבועות זה נקרא סוד התגלות הכתר העליון, זה אף יום בשנה לא נעשים למעלה בעולמות הרוחניים העליונים, כאלה ייחודים, כאלה השפעות, כמו שבחג השבועות, ואז זה זמן מסוגל מאוד מאוד לעורר את נשמות ישראל, להתקרב לקדוש ברוך הוא, להתקרב לאבינו שבשמיים. לכן לקראת חג שבועות, כמה שאפשר, לקחת דיסקים, לקחת ספרים, כל אחד מה שהוא יכול, להשתדל מאוד שכמה שיותר להאיר את האור הזה. ובעזרת השם, אנחנו נעשה את שלנו, אז הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים.